שימו לב, רצי 5 קילומטר הראשונים נכנסים לפרק הכבוד 17:44. כל הכבוד, מקום רביעי, 18 דקות, 12:50 הגיע כעת, ביתי מסגר, הראשונים של 5 קילומטר. שימו לב, דניאל גרבל הגיע במקום הראשון, 5 קילומטר, במקום השני רוני, רועי, ובמקום השלישי דור רייפר, 5 קילומטר, כל הכבוד.
ברן יובל, הוא יודע. עוד, אבי אפל הגיע בסיון החמישה קילומטר, איז'ון אמרון, אלון דהן הגיע עכשיו 22 דקות 47, ואסטרין פאבל בגיא, נועם יוסף, הגיעו עכשיו 23 דקות, 24 שניות. תמר פודולי הגיע עכשיו בזמן של 23 דקות 51. תמר, אייל רוזנברג, גיא גברובי נרקיס, יוסי נגל, נדב קוויט, תמר מזרחי, הגיעו עכשיו, עינם בן אריה. יובל תורג'מן. שרון גונדר, יובל תורג'מן. Thank you.
אילן רוסמן, שרון גולדר, רגל יער, מימון יותם, סלומון שלומי, עינב יותם, האחרונים שהגיעו. אנחנו עדיין במקצה של הראשונים של החמישה קילומטר. בר עודן. אוקיי, שימו לב, האחרונים כרגע שמגיעים, שהגיעו, בסיום החמישה קילומטר, אשרף חליל, ג'סלין איציק, רושטיין חמוטל, בריס יעקב, מסראווה, עבדאללה, 31, 44, כל הכבוד.
עדי אלמני סיימה עכשיו בזמן של 32 דקות 04. גל יונתן הגיעו, זה אתה, כל הכבוד. רן מן סיים 5 קילומטר בזמן של 32 דקות 48. אלעד גולדשטיין, כל הכבוד אלה. אהוד קרנין נכנס זה אתה, סיים 5 קילומטר בזמן של 33 דקות 22. מוחמד גברה סיים 5 קילומטר בזמן של 33:50. נוגה זיו הגיע עכשיו. חדד מונה, גמליאל אביתר, עומר טורנר, ביצ'ו מזרחי, שלום, שלום, נא להגיע לנקודה של הזמנים, שלום. קלדן אילני, סתיו אילני, סיימו עכשיו 5 קילומטר, בזמן של 35 דקות, 40, שקט דגני, נפתלי כהן, כל הכבוד נפתלי.
שימו לב, ראיד חג'אזי, במקום הראשון, הגיע במקצה של 10 קילומטר. כל הכבוד, ראיד חג'אזי. אבישי ברטל, חג'אזי למעשה ראית סיים 15 קילומטר כמובן במקום הראשון, וברטל אבישי סיים את 10 קילומטר, נדב גוטליב סיים 10 קילומטר במקום השני, ואבישי ברטל 10 קילומטר במקום הראשון. נסים רבח סיים כעת, ועומר נדב. Thank you.
רוי בירון, סיים כעת את העשרה קילומטר, במקום הרביעי. גלעד בלין, גלעד בלין סיים 10 קילומטר, נכון לעכשיו במקום החמישי. וכעת הגיע אלון הירש, סיים 15 קילומטר, במקום השלישי. לירן גורדון סיים במקום השישי, 10 קילומטר. אלעד בלט סיים 15 קילומטר, במקום הרביעי כרגע. וסגי סרבר, ואמר ירקוני, עומר ירקוני, סיים 15 קילומטר, כרגע במקום השישי. ומי שהגיע כעת, ריקי סביון, 10 קילומטר. רגע, ועל חמד, שמואל דנה, שמואל דנה סיים את 15 קילומטר, במקום התשיעי. וחמד סיים את 10 קילומטר. גל עמר, גל עמר סיים את 10 קילומטר כעת, במקום ה-11.
אבי מדיוני, סיים 15 קילומטר כעת במקום העשירי. ושקר דיאב, כל הכבוד לרבי הסעד ואחמד סעד, סיימו את ה10 קילומטר, מקומות 14, 15, כל הכבוד. אסלאם אוסמן סיים כעת 10 קילומטר, הקהל הגדול והנכבד ורצים שסיימו מוזמנים לטיפול, עיסוי רקמות ופלקסולוגיה כאן במתחם, אתם מוזמנים. יש לנו כאן מגוון דוכנים, סדנאות, פעילויות, הפעלת ספורט, בייסבול, כדורגל, אייקידו והתאבלות, הכל כאן במתחם, מתנפחים בדשא שליד המתחם. חבר'ה, אתם מוזמנים ומגיעים אלינו עכשיו לוי בני ויעקב חיים. בני סיים 15 קילומטר וחיים סיים 10 קילומטר במקום ה-17. ונכנס כרגע לקו הסיום משה חג'בי, שסיים 10 קילומטר, מקום 18, כל הכבוד. בן אליעזר סיים כעת 10 קילומטר במקום ה-19, ועומר נוימן סיים 10 קילומטר במקום ה-20, כל הכבוד עומר נוימן. וסיים עכשיו ושימו לב, תבל מסיימת עכשיו, חברה, מחיאות כפיים לתבל, כל הכבוד תבל, כל הכבוד. ואביעד גרסטל הגיע ב-15 קילומטר, אבי מרקוביץ' וניר תוכן. ודיאנה, דיאנה כל הכבוד, דיאנה כל הכבוד. תהילה סיימה כעת גם את 10 קילומטר, מקום 21, תהילה כל הכבוד.
וסגי סגל סיים 10 קילומטר כעת במקום ה-22. כל הכבוד. ואסף נדרו סיים 15 קילומטר וקבלו את אלעד. כל הכבוד אלעד, כל הכבוד על הסיום הנפלא, כל הכבוד על המאמץ. וירון פלאי הגיע במקום ה-23, 10 קילומטר. כל הכבוד. ואלי בוצר סיים 10 קילומטר, ושי נהיר. של אמיר גפני ונירה קיפניס ורינה אפרטין ומירי ארקוני, ולשימה 15 קילומטר יותם זילברמן סיים כעת 10 קילומטר במקום ה-29. בהזדמנות הזאת להודות כמובן למשקפי אקסטרים, למכללת משגב, לג'ין ספורט, חנות הספורט המקצועית בכרמיאל, כמובן למחלקת הספורט של משגב, למרכז הקהילתי של משגב, לתאוצה, וכמובן ליישוב מנוף על האירוח החם שהפך למסורת. והגיע כעת משה בן עמי ומורן סיטי ויותם זילברמן ואיתי בן שבת. סיטי מורן ציין כמובן את ה-15 קילומטר וכעת נכנס רמי אברמוביץ' ו... אהרון פרסמן, כל הכבוד, אהרון מגילון, סיים 15 קילומטר, במקום ה-21, אהרון. ואירה עברי סיים כעת 15 קילומטר, במקום ה-22. ושימו לב חבריה, מעיין, חבר'ה, מחיאות כפיים למעיין, סיימה כעת, עברה את קו הסיום, כל הכבוד, מעיין, כל הכבוד. ורנה חמדה, רנה חמדה ומורן גבעתי, סיימו 10 קילומטר כעת, כל הכבוד. בת סיימה כעת 10 קילומטר וסתיו גולדשטיין, כל הכבוד.
והגיעו כעת דרור גונן, מעיין נאמן, מעיין נאמן, כל הכבוד. ליאת, כבוד, ליאת, כל הכבוד. ושי נקלר סיים 10 קילומטר, וליאת וולפסון. פיין אסאסה סיים כעת 10 קילומטר, ואני שוב רוצה להזכיר, יש כאן עיסוי רקמות ורפלקסולוגיה. אתם מוזמנים למתחם ליהנות ממסאז' בריא ואיכותי. וסיימה כעת יעל בן, כל הכבוד יעל. ומסיימים כעת צוהר טהר שסיים 10 קילומטר, סיימה כעת, כל הכבוד אורלי, סיימה 10 קילומטר. וקרול ורינטראוב סיים כעת 10 קילומטר, כל הכבוד קרול. אייל, אייל דיטל, כל הכבוד אייל, סיים 10 קילומטר, כל הכבוד אייל. ועדנה ולנסי הגיע כעת, סיימה 10 קילומטר, ועידן ספייר, כל הכבוד עידן. ואמיר בנדק סיים כעת 10 קילומטר. ואופרי דיפלר, כל הכבוד אופרי. חיים פנקר ומליחוב מלך וחגי וחי פנקר ואמיר שטיין סיימו כעת. אמיר שטיין סיים 15 קילומטר, כל הכבוד. ספייר, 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 מה השם? ספייר ציין 15 קילומטר, כל הכבוד. ומי נכנס אותנו פה בסיום? יעל, את רובק, כל הכבוד יעל, כל הכבוד.
וואו, ומתקרב אל קו הסיום. שימו לב, שימו לב, מי הגיע אלינו? דובי קלרון, כל הכבוד דובי, סיים 10 קילומטר, במקום ה-56 כרגע. ובדבוקה הזאת, שירה ניר, מורן ניר, סיימו 10 קילומטר. רוני גוטליב, רוני גוטליב ואבירם גוטליב סיימו כעת 10 קילומטר, וענת גונן ויאיר שטיין, כל הכבוד יאיר שטיין, שיין סליחה. סיים 10 קילומטר כעת במקום ה-62. וואה, איזה ספרינט, איזה ספרינט. מי שסיים עכשיו, אלירן דהן סיים כאן בספרינט, ויש לנו כאן דבוקה. אוי, כל הכבוד, כל הכבוד. בגן ענת, יעל אדלשטיין. זלינגר סיים 15 קילומטר, כל הכבוד רמי. ואיריס גילר קליין, כל הכבוד איריס, סיימה כעת 10 קילומטר. אוהה, אוהה, אושה, כל הכבוד דינצ'י, כל הכבוד, סיים 10 קילומטר. ולילך פדידה סיימה כעת 10 קילומטר במקום ה-69. מושר, איפה כולם? מאחורה. ילנה סיימה כעת? איפה המספר שלך? לקחו לי אותך. לקחו לך. קחי מים. משפחת אלפסי, שמעון וטיצ'קה, כל הכבוד, סיימו עכשיו. אלפסי, טיצ'קה ושמעון במקום ה-70 ו-71, כל הכבוד. הגיעו יחד איתם דבי ארנין, יואב קורן ובר קורן. בר קורן ויואב סיימו 15 קילומטר, כל הכבוד.
והגיעו כעת לידור לוי סבג. הגיע כעת ולדימיר ובוגובסקי וגבי איטה. כל הכבוד, כל הכבוד. ואסף לשם סיים כעת 10 קילומטר. כל הכבוד אסף. אנחנו רוצים בהזדמנות הזאת להודות למתחמים שיש לנו כאן, משקפי אקסטרים, למכללת משגב, לג'ים ספורט, למחלקת הספורט במרכז הקהילתי משגב, לפעוצה, וליישוב מנוף כמובן על האירוע החכם שהפך למסורת. מבקשים כמובן להזמין אתכם ליהנות ממגוון הדוכנים, סדנאות, פעילויות, הפעלות ספורט, בייסבול, כדורגל, אייקידו והתעמלות, מתנפחים בדשא ולראות את הרובוט שזורק כדורים של מגמת הרובוטיקה בעל יסודי משגב. אסף צוק הגיע ביחד עם עדי אלמני. אסף צוק סיים 15 קילומטר, כל הכבוד. עדי אלמני סיימה 10 קילומטר במקום ה-77. חנוך בר-אור סיים כעת, חנוך סיים 15 קילומטר. חנוך, כל הכבוד. מוזמנים לעשות עיסוי רקמות ורפלקסולוגיה כאן במתחם. ועדי, עדי דופלט, כל הכבוד עדי. והיה דרוגובסקי סיימה כעת 15 קילומטר, כל הכבוד והיה, כל הכבוד. תנו לשמיים, תנו למים. עדי דופלט, כל הכבוד. יגיד בר זוהר סיים כעת 15 קילומטר,
במקום ה-31, כל הכבוד. וסנה גולדנברג וירון זצמן סיימו כעת 10 קילומטר, כל הכבוד. דורון דוד סיים 15 קילומטר, כל הכבוד דורון. נמרוד! ויפעת אלימלך סיימה כעת 10 קילומטר, כל הכבוד יפעת.
שרון אפטוב. אפטוב סיים כעת 10 קילומטר. קהל נכבד, אתם מוזמנים בינתיים. לפי לוח הזמנים יש לנו עדיין שני רצים אחרונים על המסלול. בינתיים אפשר ליהנות במגוון דוכנים, סדנאות, פעילויות, הפעלות ספורט, מתנפחים בדשא, וכמובן ליהנות מעיסוי רקמות ורפלקסולוגיה כאן במתחם. וכרגע סיים עמוס גורי את 10 קילומטר. כל הכבוד עמוס. ועדי? עדי אדינשטיין? כל הכבוד עדי.
כל הכבוד.